היי כולם, שלום וברוכים הבאים לערוץ שלי. כן, לא הייתי פה כל החודש כמו כל בית ישראל, כל החודש האחרון. הראש שלי, הלב שלי, כל כולי היה עם משפחות החטופים, משפחות ההרוגים, משפחות הנרצחים, משפחות החיילים. כל כולנו התעסקנו רק בזה, וזה נראה לי די בנאלי ודי לא קשור לכלום להתעסק עם קלף שבועי. שהרי כולם יודעים שאי אפשר לדעת מה יהיה, וטארוט, כמו כל כלי אחר, הוא לא חוזה את העתיד, אלא הוא נותן לנו בעצם תמונה שיכולה להיות תמונה עתידית, במידה ונשאר במצב הנוכחי ונפעל בצורה X או Y. מה שאומר, זה הכל סטטיסטי, וזה נחמד, אבל בחודש האחרון זה היה לי, לא מצאתי לנכון לעשות קלף שבועי. זהו, ואז חשבתי, וגם חברים די אמרו לי, אולי דווקא זה יכול להיות די נחמד, זה קצת כיפי, זה קצת מוציא, זה קצת מרענן, קצת נותן לאנשים משהו אחר לחשוב עליו בקטע רגוע ונחמד לחלוטין. אז חזרתי, אז השבוע אנחנו חוזרים עם הקלף השבועי. שוב, אם לא הצטרפתם עד עכשיו, אני מאוד אשמח שתלחצו למטה, אם אתם איתי, כל האהבה שלי בעולם. כל כולנו, כל האהבה שלנו לכל בית ישראל, וכל הלוואי ויחזירו את כל החטופים הביתה, והלוואי כל החיילים יחזרו הביתה בשלום. הלוואי, שיהיה לנו שבוע שקט, אמן, אמן, אמן. קלף הכהנת הגדולה. הכהנת הגדולה יושבת בין המודע והתת מודע, בעלת יכולת לנוע בין המחוזות הללו ללא מאמץ. היא מלמדת אותנו שהמציאות לא תמיד באמת כפי שהיא נראית לנו, ולעיתים קרובות לדברים מסביב יש השפעות עמוקות עליה. הכהנת הגדולה באה להציע לנו הבנה עמוקה ואינטואיטיבית של היקום, ומודעות מוגברת למידע סודי או נסתר. הכהנת הגדולה מסמלת הערה רוחנית, הערה פנימית, ידע אלוהי וחוכמה. היא באה לומר לכם שיש לכם הזדמנות לגשת לידע עמוק בתוך נשמתכם. עכשיו זה הזמן להיות בשקט, כדי שתוכלו להתכוונן לאינטואיציה שלכם. נראה כי התשובות שאתם מחפשים יבואו מבפנים, מהאמת והידיעה העמוקה ביותר שלכם. אפשרו לכהנת הגדולה להפוך למדריך שלכם כשאתם נכנסים עמוק לתוך תת המודע שלכם. התחברו לאינטואיציה שלכם ולעני הגבוה שלכם באמצעות מדיטציה או כל דרך אשר מסייעת לכם. החוש האינטואיטיבי שלכם יספק לכם מידע שימושי כיצד לתקן את הבעיות שלכם. החיבור לאינטואיציה, לחמלה, לאמפתיה ולחוכמה הפנימית שלכם חיונית עבורכם כדי לאזן ולשלב את האנרגיות הגבריות והנשיות שלכם. נסו להרגיש במקום לחשוב, שתפו פעולה במקום להתחרות, נסו ליצור במקום להרוס. היו גאים ביכולות שלכם לטפח, לסמוך, לחוש ולהזדהות. קלף זה מקושר לירח, לנשיות ולהשראה. שימו לב לחלומות שלכם. לגברים, קלף זה של הכהנת הגדולה מייצג לעתים קרובות אישה שאתם מאוד רוצים בה, אולם היא אינה רואה אתכם באותו אופן. הקלף עצמו מציג סצנה לילית, כלומר, העולם שבו היא מגנה ושומרת הוא כזה שבהתחלה אולי נראה מפחיד. אבל הקלף עצמו יש לו פוטנציאל להוביל אתכם לצמיחה. היא קוראת לכם להקשיב למסר שלה וללכת אחריה אל מעמקי המוח. יש חיפוש בתוככם שאתם צריכים לעשות כדי למצוא את התשובות אותן אתם מחפשים. זכרו, התשובות לשאלות שיש לכם נמצאות אצלכם בפנים, ולא בחוץ אצל האחרים. קלף 7 מטבעות, 7 מחומשים. קלף זהו לעתים קרובות קלף המדבר על החזר של השקעות. זה יכול להיות מילולי, כמו חשבון הבנק מחזיר לכם כסף, או באופן פיגורטיבי, כמו ההשקעה של זמן, מאמץ והאנרגיה שהשקעתם מהמערכת יחסים, אתם תקצרו את מה שזרעתם. זה בדרך כלל חיובי. באופן כללי אתם אמורים להרגיש בטוחים יותר ממה שהרגשתם מזה זמן מה. הדברים יתקדמו היטב, אתם תרגישו מלאי תקווה לגבי העתיד. עם סיבה טובה. ייתכן ותצטרכו להחליט אם להשקיע את האנרגיה שלכם בדברים, באנשים ובמצבים שאתם כבר מעורבים בהם, או אם להשקיע את האנרגיה שלכם בניסיון להכניס יותר דברים לחיים, תבחרו בחוכמה. משמעות נוספת בקלף הקשורה להשקעה ומאמץ היא אם השקעתם זמן ומאמץ בעבודה שלכם. זה מסמל שהמאמצים שלכם משתלמים והם הולכים להשתלם גם עוד יותר בעתיד.
אם אתם מחפשים להשקיע, הקלף הזה מציע לכם שאתם מוכנים להשקיע הרבה מאמץ, זמן ועבודה בכל מה שאתם רוצים להשיג. זה מאשר לכם לפעול לטובת החזון הטווח הארוך שלכם, ומצביע על כך שאתם לא מוגבלים לראות תוצאות בטווח הקצר. שבעת המטבעות קשור לעתים גם לפחד מכישלון. אתם לא באמת יודעים אם אתם הולכים לקצור פירות מהעבודה הקשה שלכם, וזה מפחיד אתכם. לעתים קלף זה מעיד על תסכול כאשר יש עיכוב בתוצאות של העשייה שלכם. אולי השקעתם מאמץ רב בפרויקט, אבל נראה שזה לא נושא פרי כרגע. הדבר הטוב לעשות כרגע הוא להתחיל ללמוד מהטעויות והכישלונות אם הן קיימות, ולהמתין בסבלנות. אבל תדעו דבר אחד, הטעויות שלנו מאפשרות לנו בדיעבד לדעת איך להשקיע יותר טוב את הזמן שלנו בהמשך, כדי להפיק את המרב מהמיזמים העתידיים. הטעויות שלנו הם המורה שלנו לחיים, וחוץ מזה זה עדיין לא אומר שעשיתם טעות. קצת סבלנות. קלף הכהנת הגדולה. הכהנת הגדולה יושבת בין המודע והתת מודע, בעלת יכולת לנוע בין המחוזות הללו ללא מאמץ. היא מלמדת אותנו שהמציאות לא תמיד באמת כפי שהיא נראית לנו, ולעיתים קרובות לדברים מסביב יש השפעות עמוקות עליה. הכהנת הגדולה באה להציע לנו הבנה עמוקה ואינטואיטיבית של היקום, ומודעות מוגברת למידע סודי או נסתר. הכהנת הגדולה מסמלת הערה רוחנית, הערה פנימית, ידע אלוהי וחוכמה. היא באה לומר לכם שיש לכם הזדמנות לגשת לידע עמוק בתוך נשמתכם. עכשיו זה הזמן להיות בשקט, כדי שתוכלו להתכוונן לאינטואיציה שלכם. נראה כי התשובות שאתם מחפשים יבואו מבפנים, מהאמת והידיעה העמוקה ביותר שלכם. אפשרו לכהנת הגדולה להפוך למדריך שלכם כשאתם נכנסים עמוק לתוך תת המודע שלכם. התחברו לאינטואיציה שלכם ולעני הגבוה שלכם באמצעות מדיטציה או כל דרך אשר מסייעת לכם. החוש האינטואיטיבי שלכם יספק לכם מידע שימושי כיצד לתקן את הבעיות שלכם. החיבור לאינטואיציה, לחמלה, לאמפתיה ולחוכמה הפנימית שלכם חיונית עבורכם כדי לאזן ולשלב את האנרגיות הגבריות והנשיות שלכם. נסו להרגיש במקום לחשוב, שתפו פעולה במקום להתחרות, נסו ליצור במקום להרוס. היו גאים ביכולות שלכם לטפח, לסמוך, לחוש ולהזדהות. קלף זה מקושר לירח, לנשיות ולהשראה. שימו לב לחלומות שלכם. לגברים, קלף זה של הכהנת הגדולה מייצג לעתים קרובות אישה שאתם מאוד רוצים בה, אולם היא אינה רואה אתכם באותו אופן. הקלף עצמו מציג סצנה לילית, כלומר, העולם שבו היא מגנה ושומרת הוא כזה שבהתחלה אולי נראה מפחיד. אבל הקלף עצמו יש לו פוטנציאל להוביל אתכם לצמיחה. היא קוראת לכם להקשיב למסר שלה וללכת אחריה אל מעמקי המוח. יש חיפוש בתוככם שאתם צריכים לעשות כדי למצוא את התשובות אותן אתם מחפשים. זכרו, התשובות לשאלות שיש לכם נמצאות אצלכם בפנים, ולא בחוץ אצל האחרים. 5 חרבות. קלף זה מדבר על חילוקי דעות, אי הסכמה או סכסוך, כאשר אתם נשארים עם תחושת עצב ואובדן. גם אם בוויכוח עצמו ניצחתם לכאורה, אתם עדיין מרגישים מובסים. נראה כי אותו סכסוך פגע אצלכם באמון, והרחיק אתכם מאותם אנשים. ייתכן אף כי אחרים איבדו את האמון בכם ועכשיו הם שומרים מרחק. תצטרכו להחליט אם להתנצח ולסכן מערכות יחסים או להתפשר ולנסות לגשר בין הדברים. העצה של קלף זה היא שעליכם לבחור את הקרבות שלכם. אל תתפתו להיכנס לקונפליקטים רק כדי להוכיח שאתם צודקים. לפעמים אתם עושים זאת רק בגלל שאתם מרגישים מאותגרים. 5 החרבות יכול לעתים קרובות להצביע על כך שאתם מתחרים עם אנשים בדרך להצלחה. אתם רואים בהם איום על האושר שלכם ולכן אתם מבקשים לנצח בכל מחיר. אם הייתם מעורבים בסכסוך ובוויכוח ובמבט לאחור אתם מבינים כי טעיתם, זה הזמן להתנצל. תהיו מוכנים לומר שטעיתם ותתקנו את הקשרים שלכם. אין טעם לנסות ולהצדיק את ההתנהגות שלכם. פשוט עזבו את זה ותמשיכו הלאה. נסו לבקש סליחה כדי שתוכלו לשים את זה מאחוריכם. קלף זה לעתים מצביע על כך שייתכן ונכשלתם במשהו. אם תאפשרו לעצמכם לקום על הרגליים לאחר מכן ולקבל את זה כשיעור לחיים ואף ללמוד ממנו, אתם רק תהיו חכמים יותר בפעם הבאה. אולם אם תבחרו שלא, אתם פשוט תפסעו בדרך קשה וכואבת.
זכרו, בחיים לא תמיד מנצחים ולא תמיד מצליחים. החוכמה היא לדעת להפנים את המצב, לקחת ממנו את הדברים שיעזרו בהמשך, ולצעוד לעבר יום חדש. האדם התלוי. האדם התלוי בא להזכיר לכם שלפעמים צריך לשים הכל בהמתנה לפני שניתן יהיה לעשות את הצעד הבא. בתמונה מוצג אדם אשר תלה את עצמו במכוון הפוך, זאת כדי לראות את המציאות מזווית אחרת. הקלף קורא לכם לשחרר את המודלים המנטליים הישנים ודפוסי ההתנהגות שכבר לא משרתים אתכם, כדי שתוכלו לראות את המציאות מנקודת מבט חדשה, ולאמץ הזדמנויות חדשות שאחרת היו נסתרות מכם. הקלף מופיע לעתים בזמן שדברים מסביב בחיים נעצרו באופן בלתי צפוי ואף פתאומי. הקלף בא לומר לכם שלא להמשיך ולדחוף קדימה. יש להיכנע להזדמנות לעצור, להסתכל עליה כהזדמנות שלכם להעריך מחדש את המקום בו אתם נמצאים. משהו חדש מתגלה, ולא תוכלו לראות אותו אם לא תעצרו. הקלף הוא הזמנה שלכם לקבל את אותן הפוגות, את אותן הפסקות, בזרועות פתוחות, ולהתמסר למה שיש, גם אם הוא שונה ממה שציפיתם. קחו הפסקה מהשגרה שלכם, גם אם זה מצריך מכם להשהות פרויקטים חשובים. בסופו של יום זה יהיה שווה. זוהי הדרך של היקום לעזור לכם לראות נקודות מבט חדשות, ולהכין אתכם לעלייה הבאה המתרחשת בחייכם. אם תדחפו או תתנגדו, תפגשו עוד מכשולים בדרך. במקום זאת, אפשרו להזדמנויות לזרום אליכם בצורה חלקה וללא מאמץ. האדם התלוי יכול לפעמים לשקף שאתם מרגישים תקועים או מוגבלים בחייכם. מה מחזיק אתכם בעמדה התקועה הזו? מה מונע מכם להתקדם? הקלף מבקש מכם להיכנע ולהרפות, במקום להשקיע בתוצאות ספציפיות או להתנגד לנסיבות הנוכחיות שלכם. קבלו אותן ואפשרו לעצמכם לזרום עם החיים, במקום להשקיע בתוצאות ספציפיות או להתנגד לנסיבות הנוכחיות שלכם. תנסו לשנות את נקודת המבט שלכם ולהעביר את האנרגיה שלכם, ואתם עשויים לגלות שהפרדת עצמכם מחיי היום-יום דווקא יכולה להועיל. נסו לצאת לטיול בטבע, לקחת חופשה יזומה מהעבודה, כל דבר אחר. פשוט שנו את השגרה שלכם כדי שתוכלו להתחיל לשנות את האנרגיה שלכם ולזרום שוב בחופשיות. קלף אס המטות מדבר על פוטנציאל טהור בתחום הרוחני והאנרגטי. הוא מגלם את הניצוץ הטהור של האנרגיה היצירתית, השראה, הזדמנות ורצון ליצור. הוא עוסק בהתחלות חדשות, מחשבות חדשות, רעיונות, פרויקטים ואירועים בחייכם. זה הזמן לשאול את עצמכם מה אתם רוצים ליצור. הרעיונות זורמים אליכם, מעוררים מוטיבציה ומעוררים בכם השראה ללכת לדרך חדשה. אתם פתוחים לקבל הזדמנויות חדשות שמתיישרות עם העצמי הגבוה שלכם. עולם שלם של אפשרויות עומד לרשותכם. עם זאת, יש לקחת בחשבון שהכל קיים אך ורק בפוטנציאל. זה הזרע שממנו הכל יכול לצמוח, אבל שום דבר עדיין לא החל. כרגע קיים רק זרע, ללא כיוון מסוים. כל מה שנדרש כדי שהזרע הזה יצמח הוא הכוונה והכוונה לעשות זאת. אחת התובנות הפשוטות ביותר של קלף זה היא פשוט ללכת עם זה. אם יש משהו שחיכיתם לעשות או שדחיתם, עכשיו זה הזמן לצלול אליו ולהפוך את החלום שלכם למציאות. אם אינכם בטוחים מה החלום הזה יכול להיות, פשוט שימו לב להזדמנויות הפוטנציאליות האינסופיות שמגיעות אליכם, ואז נקטו בפעולות הנדרשות כדי להפוך אותן למציאות. אס המטות מעודד אתכם ללכת בעקבות הלב ולחיות את התשוקה. אם יש לכם ספק לגבי נתיב מסוים, הקלף בא לתת לכם דחיפה קדימה. אתם תמיד יכולים להתחיל בקטן, להתייחס לפרויקט או לרעיון כאל ניסוי או ניסיון, ואז, אם זה מרגיש טוב, להמשיך עם זה, ואם לא, בצעו התאמות ונסו שוב. קלף זה רוצה שתקשיבו לאינסטינקטים שלכם ותלכו אחרי הבטן שלכם. אם זה נראה לכם כמו רעיון טוב, כנראה שאכן הוא כזה. הדבר החשוב הוא שתפעלו עכשיו במקום להשקיע יותר זמן בתכנון או מחקר. עם זאת זכרו כי הקלף מייצג תוצאות פוטנציאליות, אך לא מובטחות. זרע שעדיין לא צמח למשהו יותר משמעותי, אלא רק ניצוץ הדרוש כדי להדליק אש מסיבית. קלף נסיך מחומשים. קלף המזוהה עם מזל בתולה. קלף זה מצביע על התחלות חדשות, השראה ושלבים ראשונים של פרויקט או מיזם. מכיוון שמחומשים שולטים בתחום החומרי, נסיך המחומשים מסמל מודעות מתפתחת לערך הכסף, הרכוש, הקריירה, ואף את הסקרנות לדעת עוד ועוד וללמוד.
נראה כי אתם מקבלים לאחרונה הזדמנויות שונות בכל הנוגע לכספים ומקומות עבודה. אתם נלהבים מהפוטנציאל העתידי ואתם חדורי מטרה. עם זאת, קלף זה אינו מציין את הגשמת החלומות כמו את המוטיבציה והאנרגיה הראשונית להתחיל בתהליך של הפיכת החלומות הללו למציאות. אתם צריכים להישאר ממוקדים ולשמור על הרגליים על הקרקע. חשוב לעשות בחירות ריאליות וברות השגה. למרות שאתם עובדים במקום מסודר, עם תפקיד מכובד, אתם מתחילים לפזול אל עבר הצעות אחרות. המחשבה על שינוי היא זו האחראית על פרץ האנרגיה שמציף אתכם. נסיך המטבעות בא להזכיר לכם מה יש לכם בידיים. לפעמים כאשר נמצאים במקום עבודה במשך זמן רב, אנו נוטים לשכוח את האהבה שלנו למקצוע. השנים לעתים הופכות את השגרה למשעממת. אתם ככל הנראה נמצאים במקום בו הכל מוכר וצפוי, הכל די רגיל ובנאלי, עד שנדמה כי כל יום חוזר על עצמו. כאשר קלף זה מגיע, לרוב הוא בא להתריע לפני עשיית צעדים לא מחושבים או פזיזים, רק כדי להעלות מעט את הריגוש בחיים. חשוב לזכור שצעדים לא מחושבים הבאים בעקבות שעמום, אינם הפתרון הבריא והנכון. אם משעמם לכם, נסו למצוא שימוש טוב יותר באנרגיה שלכם. אם לא תזכירו לעצמכם מדוע בחרתם בכיוון הזה ומדוע התאהבתם את המקום העבודה הזה בהתחלה, אתם תמשיכו לשקוע. הגיע הזמן להזכיר לעצמכם שגם כאן בהתחלה הכל היה מלהיב, ושמדובר בסופו של יום באותו מקום עבודה. נסיך המטות, קלף המזוהה עם מזל קשת. כשאנו רואים את נסיך המטות, אנו רואים נער עם התרגשות עצומה וסקרנות כלפי העולם. הוא יודע מה לעשות, יש לו את התשוקה להצליח, אבל בגלל חוסר הניסיון שלו, ואולי קצת הפחד מהלא נודע, הרעיונות שלו נשארים מופשטים. הוא מזהה עולמות חדשים לחקור, הזדמנויות חדשות שיכול לנצל די בקלות, והוא אפילו ניחן בחזון של התמונה הגדולה הדרושה כדי להצליח. אפילו עם כל זה, עדיין יש לו נטייה להישאר רדום, או להסיח את דעתו בקלות עם רעיון אחד אחרי השני. אם הוא לא ילמד לשלוט בזה, יכול להיות שהוא מבזבז את ההזדמנויות לקדם את עצמו. שימו לב שהנסיך עומד במקום והמטה שלו נטוע היטב על האדמה. הוא עדיין לא הולך לשום מקום. אתם עדיין צריכים לקחת את הניצוץ היצירתי אצלכם ולהפוך אותו למציאות. הקלף בא ואומר שמשהו נמצא בתוככם, משהו שגורם לכם לגלות תגליות, להתמכר להשקעות או להתקדם לדבר הבא בחיים. יכול להיות שאתם ממש עומדים לעבור על רעיון מסוים, אבל כמה מסרים סותרים ממשיכים לעלות בראש שלכם ואתם מתייאשים. קלף זה דומה לקרבות הפנימיים שלכם אשר מונעים מכם להביע או להראות את הגבורה והחוזקות שלכם לעולם. להודיע לעולם שאתם קיימים מסיבה כלשהי. אם אתם חכמים מספיק, הקלף הזה הוא טריגר של אומץ. זה אמור לגרום לכם להתגבר על הפחדים האישיים ולהתקדם באומץ כדי להשיק את הרעיונות שלכם בעולם האמיתי. הסירו את הפחד, אספו את המשאבים שלכם ועשו משהו. הראו לעולם שאתם שם. כבשו כל מכשול, תנו לרעיונות שלכם לזרוח ולהיות מוכרים לעולם. כי קלף זה מצביע על רמת הצלחה שניתנת להשיג רק כאשר פועלים באומץ. הקלף מייצג מיזוג של אוויר ואש, האיזון בין הרצון הנפשי והיצירתי. זוהי תזכורת ליישם מחשבה בנוגע לרעיונות היצירתיים שלכם. יש הרבה כיוונים בחיים, אולם הנתיבים בהם אתם מתקדמים הכי הרבה הם בסופו של דבר הדברים שתביאו לידי ביטוי. מכאן שככל שתהיו מאוזנים יותר במחשבות שלכם, כך הפעילות שלכם תהיה מאוזנת יותר. אביר החרבות. קלף זה הוא סימן לכך שאתם טיפוסים שאפתנים ותמיד מכוונים לפעולה. יש בכם מוטיבציה עצומה להצליח ואתם לא תאפשרו לשום דבר לעצור אתכם מלהגשים את החלומות שלכם. האתגרים, הקשיים והמכשולים בדרך כלל לא מפריעים לכם. אתם יודעים בדיוק לאן אתם רוצים להגיע. אולם קלף זה בא לומר לכם שככל הנראה אתם ממהרים לנקוט בפעולה ונוטים שלא לתכנן מראש. לכן חשוב להיות אסרטיביים כדי להשיג את מה שאתם רוצים. החיסרון באנשים בעלי חשיבה מהירה הוא שלפעמים אתם פועלים מהר מדי ולא חושבים על הדברים לעומק. ייתכן שאינכם מודעים לאתגרים בדרך ואף לא להשלכות הבלתי מכוונות של מעשיכם. ייתכן אף שאתם נוטים לעגל פינות כדי לבצע משימות, ואחר כך מבינים שפספסתם משהו חשוב בדרך. זכרו כי כאשר אנו אובססיביים מרעיון מסוים ורוצים מאוד להפגין וליישם אותו, לעתים קרובות אנו כל כך מסונברים מהרצון הממשי להגשמתו, עד שאיננו מצליחים לשים לב לקשיים שאנו עלולים להתקל בהם, או לפעולות ולהשלכות שהוא יכול להביא.
אביר החרבות מייצג גם את הרצון שלכם ואת הצורך שלכם להבין את העולם מנקודת מבט אינטלקטואלית. יש לכם כישורי תקשורת מפותחים ואתם יכולים בקלות ליצור טיעונים ודעות מוצקות על אקטואליה ועניינים חשובים. אתם אוהבים לתקשר עם אחרים שיש להם כישורים דומים ונהנים לחלוק את הרעיונות שלכם ולפתח נקודות מבט חדשות. העיקרון החשוב שקלף זה בא ללמד אתכם הוא שאתם יכולים לשאוף ליצור את מה שאתם רוצים, גם אם זה אומר שכמה דברים ישנים צריכים להיעלם כתוצאה מכך. אתם תהיו מאוד מאושרים ממה שאתם יוצרים, אם רק תהיו מוכנים לראות את זה. זו תהיה עבודה קשה, ותידרשו לשנות קצת את דרכי הפעולה. אבל הגישה הזו תניב עבורכם תוצאות טובות יותר מבעבר. 3 חרבות מייצג את ההכרה בכאב. נראה כי לעתים אנשים מעדיפים לבעוט את הכאב מתחת לשטיח, במקום להכיר בו ולהתמודד איתו. קלף זה בא לומר לכם שלא לפחד להתמודד. קלף זה מבקש מכם להתמודד עם האמת הקשה שייתכן ואפילו התחמקתם ממנה. נראה כי צפויה לכם תקופה מעט כואבת, אבל כדי להמשיך ולצמוח אתם חייבים קודם כל להתמודד. נסו לראות את התמונה כולה וחישבו על פתרונות. זכרו שאין למהר ולפעול, ומאידך גם לא לפעול מתוך כעס. לעתים קלף זה יכול להצביע על פרידה כואבת, דחייה או תחושת צער עצומה. אם אתם כואבים בפנים או שאולי פגעתם באחרים, ייתכן והרגשתם נבגדים או שחשביתם חוסר אמון, הקלף הזה יכול לדבר על הרגשות האלה. רק זכרו, זה לא כל כך קשור לרגשות עצמם, אלא למה שהרגשות מייצגים. איזו אמת מסתתרת בסבל שלכם? ומה ניתן ללמוד מהמצב? ברגע שאתם אפשרים לרגשות שלכם לזרום דרככם מבלי לחשוש מהם, תוכלו לראות את התמונה כולה. קלף זה יכול להצביע על בעיות רגשיות עמוקות מאוד שיש לטפל בהם לפני שתוכלו להמשיך הלאה. הכחשת הכאב אינה גורמת לו להיעלם. עם זאת, יש לשים לב לאיזון. הרשו לעצמכם לחוות כל כאב שעולה כעת, אך אל תתפלשו בו. זכרו כי בסופו של יום, סליחה היא הנכס הגדול ביותר שלכם כדי להתקדם. בין אם זו סליחה לעצמכם על הפעולות שעשיתם, או סליחה כלפי מי או מה שגרם לכם לכאב זה או אחר. קלף 7 חרבות. קלף זה באופן כללי מדבר על בגידה והונאה. כאשר מקבלים את הקלף הזה, זה עשוי לרמוז שאתם או מישהו אחר בחייכם מתקשים לצלוח את אותה הונאה, רמאות, והגיע הרגע לקחת אחריות ואולי לשלם את הקנס ולקבל את העונש שמגיע. ישנם מקרים שבהם אתם נאלצים להיות ערמומים, בתקווה שלא יגלו אתכם. וכשמגלים אתכם, אתם צריכים להתמודד עם ההשלכות, בין אם זה כרוך במבוכה, עונש או גרוע מכך. לפעמים זה דווקא קורה במקרים שבהם נדרשתם לחשוב לעומק לפני הפעולה, וייתכן ועשיתם משהו שהיה קצת ממולח וחסר אופי. לא חשבתם לעומק וכעת יש סכנה שהסוד יתגלה. ייתכן אף שאתם עלולים להתפתות ולברוח ממקום כלשהו, מה שמצביע על מצב שכבר לא עובד עבורכם כמצופה. כך שבמקום להתמודד אתם בוחרים להתגנב ולקוות שלא ישימו לב. אולי קיוויתם שהנושא הזה פשוט ייפטר מעצמו עם הזמן ולכן הזנחתם אותו. אולם בפועל זה רק גדל והחמיר. השאלה הגדולה שמתעוררת כשמסתכלים על קלף 7 החרבות היא האם הבריחה תפתור את הבעיה שאתם מתנסים להתמודד איתה. אולם כמעט תמיד התוצאה היא שבזמן שאתם אולי מאמינים שהצלחתם לחמוק מאחריות, אתם תגלו שהדבר תפס אתכם בדיוק בנקודה הכואבת, ועכשיו הכל כבר גלוי לכולם. ישנם מקרים שבהם הקלף עשוי דווקא להצביע על הנכונות ללכת סולו. אולי יש לכם דחף לחקור ולגלות כמה דברים בעצמכם. זו יכולה להיות גישה יעילה אם אתם רוצים להצהיר על עצמאותכם ולעקוף את ההסכם הקבוצתי. סמליות קלף זה עשויה לעודד אתכם ללכת בדרך זו, כי כמו שאומרים, לפעמים חדשנות מגיעה מגאון נוכל. במובן הפיזי והמעשי, קלף זה מגלם פעולות כמו הימנעות ממחויבות, ניסיון לצאת בדרך הקלה, העדפת בדידות, התנהגות קצת אנוכית ובסופו של דבר לשקר לעצמנו ולאחרים כדי להשיג מה שאנחנו רוצים. לא משנה איך נהפוך את זה או נספר את זה, התנהגויות כאלה לא יביאו אתכם למה שאתם באמת רוצים. ורק יגרמו לכם תסכול ודכדוך גדולים יותר בטווח הארוך. אבל המוח האנושי הוא הפכפך, והאדם יעשה הכל כדי לנסות למצוא דרך לברוח מהתמודדות. נסו לחשוב לרגע, האם יש אחריות ומחויבות מסוימת שהתחמקתם מהן? זכרו שככל שאתם בורחים יותר מהבעיות שלכם, כך הן גדולות יותר. ויהיה קשה להתמודד איתן בעתיד.
קלף זה מפנה את תשומת הלב לתוצאות שליליות האפשריות שעלולות לקרות כאשר אינכם פועלים מהלב או מתוך המערך הרוחני האמיתי ביותר שלכם. אולי אתם מאמינים שבסופו של דבר תצאו כשידכם על העליונה, אבל האם באמת זה כך? מתוך הבנה שהכל קשור באופן עמוק ברמה האנרגטית, לכל פעולה יש תגובה שווה והפוכה. גם אם אנחנו לא רואים אותה מיד. לכן תמיד חשבו להשתדל להתמודד מול כל דבר ולא לברוח. כי אתם לא באמת בורחים, אלא דוחים את הבלתי נמנע. 6 חרבות. המשמעות של קלף זה היא שאתם חווים מעבר כלשהו, אבל כזה שאינו גדוש בשמחה, ומאידך אף אינו מלא בחרטה. המעבר הזה יהיה ככל הנראה תוצאה של החלטות שקיבלתם בעבר, וכעת הן מאלצות אתכם להשאיר משהו באחור כדי להתקדם. אם אתם חשים מעט עצבות, חשוב לזכור כי למרות התחושה הזו, אתם צריכים להמשיך הלאה, מאחר וזו האפשרות האידיאלית לעתיד שלכם. החיים מלאים ברגעים שבהם אתם נאלצים לשחרר דברים שנקשרתם אליהם. אז ייתכן והפעם זה יהיה מאתגר, ולמרות העצב שאולי אתם מרגישים, זכרו שהכאב לא יימשך לנצח, ועליכם כעת להסתכל אל העתיד, כדי לקבל כוח וחוזקות. בחיים ישנן פעמים בהם הדרך היחידה לתקן בעיה היא לעזוב אותה, ולעבור הלאה כדי להתחיל מחדש. אולי תחשבו כי בריחה זו דרך של פחדן החוצה, אבל בריחה היא הגישה היחידה שנותרה כשניסיתם את כל השיטות האחרות. החלק החשוב הוא לתכנן את המסלול מחדש, שיוביל אתכם אל האושר. קלף זה במקרה מציע לתכנן באמצעות ההיגיון, הבהירות והאובייקטיביות שלכם לגבי היכן אתם נמצאים כעת, היכן הייתם ולאן אתם באמת רוצים להגיע. אינטואיציה יכולה לעזור, אבל אתם צריכים לחשוב בהיגיון כדי להבטיח את הצלחתכם. זה הזמן להרפות מאמונות ישנות ומדרכי העבר. סוג של עזיבת הדרכים הישנות והמעבר למצב תודעתי חדש, גבוה יותר, בדרך כלל ישנה דברים, אולי עם תחושת עצב ואובדן. שכן עליכם לשחרר את הישן על מנת לפנות מקום לחדש. כשיש לנו היקשרות לדברים, אנשים או אירועים מסוימים, גם אם אין להם סיבה להיות יותר בחיים שלנו, לפעמים זה באמת כואב, אבל אפשר לומר שזה בעצם ישחרר גם אותם וגם אתכם אם תמשיכו הלאה. הקלף מדבר על תקופה של הצלחה לאחר שחרור מהדברים אותם אנו מחזיקים בכוח, והתרחקות ממה שאין לנו בו יותר צורך. הכוונה להשתחרר מהמגבלות הישנות ולהזכיר לעצמכם שאתם האדונים לגורלכם. כאשר עוברים למצב של מתן אפשרות לשינויים בחיים, המעבר הזה הופך להיות חלק מאוד חלק. ואז אתם יכולים לראות כיצד כל חוויה נמצאת תמיד בסינכרוניות מושלמת. הרשו לעצמכם לקבל את האני החדש, ואפשרו לדרכים הישנות להישאר מאחור. פנו מקום למחשבות ולרגשות, ולדרכי החיים החדשות להתגלות בפניכם.